תגיד לי, למה אנשים חושבים שאני זה אתה? תענה לי! אני חושב שאתה יודע. לא, אני לא יודע. כן, אתה כן יודע. למה אנשים יחשבו שאני זה אתה? אני לא יודע. תפסת. לא. תגיד, נו. כי אנחנו אותו בן אדם. בדיוק. לא. אני לא מבין. בבקשה. חיפשת לשנות את חייך. לא ידעת איך לעשות את זה לבד. כל מה שרצית להיות זה אני. אני נראה כמו שהיית רוצה לראות. אני מזהה כמו שהיית רוצה לזהה. בסף לכל, אני חכם, בעל יכולת, והכי חשוב, אני חופשי בכל המובנים שאתה לא יכול להיות. זה לא אפשרי. זה פשוט מטורף. פשוט מטורף. אנשים עושים את זה כל יום. הם מדברים עם עצמם, ורואים את עצמם, כמו שהם רוצים לראות. אין להם תורמת שלך. פשוט לזרום עם זה. ברור שאתה עדיין נאבק בזה. לפעמים אתה עדיין אתה מדמיין את עצמך צופה בי. בסופו של דבר אתה מוצא את עצמך לאט לאט, הופך לטיילר דירדן. אבל יש לך בית. שרשום על שמך. אתה עובד. יש לך חיים מלאים מסביב. אתה עובד בלילות, כי אתה מתקשה לישון. לפעמים אתה נשאר ער בשביל להכין סבון. מרלה, אתה מזיין את מרלה. טכנית, אתה מזיין את מרלה. אבל נראה לי שזה אותו דבר בשבילה. אלוהים אדירים. אגב, מרלה, היא כבר יודעת יותר מדי. כבר רוצה להתחיל לדבר על הקטע שהיא מסכנת את התוכניות שלנו. אתה פשוט מדבר שטויות. אני לא מאמין לך. אתה מדבר שטויות, אתה בן אדם מטורף. אתה מטורף. אין לי ולא לנו זמן לכל החרא הזה.